עניין אחר, לפני חודש וחצי נאור הלוקה בשיתוק מוחי נדבק בקורונה, היום לאחר שהחלים הוא נפגש בפעם הראשונה עם אמו. הטיפול בבעלי מוגבלויות מורכב במיוחד, מכיוון שהם אינם מודעים למחלה ודרושה עליהם השגחה צמודה. כתבתנו נופר משה פרדו מביאה תיעוד מיוחד משגרת הטיפול במוסדות לבעלי מוגבלויות ושל המתנדבים שמטפלים בחולי קורונה מקרוב. חודש וחצי עברו מאז ראתה זהבה את בנה נאור בפעם האחרונה. תרגשת? מה? הלב כבר לא פה. הלב כבר אצלו. ממש מתרגשת. תראי איך הוא מתרגש, הילד שלי. אני נשמה שלי, החיים שלי אתה. החיים שלי אתה, האם כמה התגעגעתי אליך? הנה, החיוך עולה. נאור הוא אחד הדיירים במעון עלי מוריה בגדרה, שבו התפרצה המגפה, וב-25 דיירים נוספים נדבקו בנגיף ופונו לבתי חולים ולמוסדות יהודיים לחולי קורונה עם מוגבלות. מה אני הבאתי? רדיו. היום אחרי שהחלים, הם קיבלו אישור להיפגש פנים על פנים. אתה רוצה לפתוח אתה? כן. אוכלוסייה נוספת שנמצאת כבר זמן ארוך בהסגר מלבד הקשישים, היא האנשים עם המוגבלויות המתגוררים במסגרות של הרווחה מחוץ לבית. בוקר טוב לכולם. בואו נעשה לכם קצת ציור. יש לנו פה גם שירותי פדיקור מניקור אקספרס, כמו שאתם יכולים לראות. מטפחים קצת אותם, דואגים להם. אנשי הצוות המטפלים בחולי קורונה עם מוגבלות עושים זאת במרחק אפסי ובמגע רצוף. הנה כאן תיעוד בלעדי ממוסד לחולי קורונה בעלי מוגבלויות בגשר חולון. כאן שרון, הרופאה של המתחם. אנחנו נמצאים כאן במתחם של חולי קורונה מאומתים, והם נמצאים ככה איתנו בשגחה צמודה. לשמחתי, הרבה מאוד מהחברים שהגיעו אלינו, החלימו. עם כל הצוות שמטפל, מחוצה שערים ורובדים. משרד הרווחה פתח 3 מסגרות כאלה, 2 בירושלים ואחת בחולון. בחולן חולה קורונה במצב קל עם מגבלה ששוהים כאן עד להחלמתם. כאן בעלי גדרה התממש אחד החששות הגדולים של גורמי הרווחה. שתי התפרצויות זו אחר זו, עשרות דיירים ואנשי צוות שנדבקו בנגיף. אנשי צוות רבים נשלחו לבידוד, ובמקומם הוזקו למקום צעירים מהמכינות הקדם צבאיות תבור וגליל עליון ששמחו לסייע. תוך 24 שעות משיחת זום עם כ-80 חניכי המכינה והוריהם, הם נכנסו בהתלהבות עם מוטיבציה אדירה. טוב! במיגון מלא הם עוזרים לדיירים שרחוקים מהבית וכעת גם לא רואים את המשפחה כבר תקופה ארוכה. צביקה, תגיד שלום. שלום, שלום. גם במסגרת של עלי בדרום החליטו המתנדבים שהגיעו מגרמניה להישאר כאן בישראל בתקופת הקורונה ולא להישמע לקריאת ממשלת גרמניה לשוב הביתה. We don't regret the decision and we're so happy to be here to come every day to work. We know what they like to eat. We know how they act and we can give them all we have and they're really so amazing. ב-12 מסגרות לאנשים עם מוגבלויות כבר נמצאו חולים מאומתים, אבל הנה חדשות טובות. 20 מתוך 26 הדיירים שחלו בקורונה מעלי מוריה כבר החלימו, וזאת סיבה לא רעה בכלל למסיבה. זה לראות אותו היום. וואו, אין לי מילים. אין, זה פשוט, זה מה שעשה לי, זה פשוט החזיר אותי לכוחות שלי. באמת, היה חסר לי את זה.